תגידו, גם לכם יצא שאתם לא מרוצים כל כך מהתמונות של המצלפון שלכם, שהן היו טובות, אבל עכשיו הן נראות כזה לא חדות, לא בפוקוס ואחורות? אז לא מזמן קרה לי אותו הדבר, אני מסתכל, מנסה לעשות פוקוס, הפוקוס לא כל כך מצליח, התמונה נראית אחורה לגמרי, נראה לי מוזר. מבט זריז באחורה של הטלפון במערך הצילום על העדשות, וגיליתי שיש שם טביעות אצבע ולכלוכים ככה על העדשות. בעזרת מתלית מיקרופייבר רכה ועדינה, ניקיתי את כל מערך הצילום בצורה יסודית, וזה הכל. הכל חזר להיות כמו שצריך, התמונות חדות, מלאות חיים ומצוינות.